מקסימום ביום ראשון אנחנו חייבים לסגור. ואם מיטה זה מה שיפול ויקום דבר, אנחנו נביא מיטה. מרחיקים מיטה. לא נכנס, לא נכנס. במושב, יש את קומונה. אין משהו להגיד להם. תראה את מה טוב לקנות אם אתם מגיעים את הסטפאפות האלה. שנפתח ועולה, יש לי בחברי נזור. אפשר להיכנס, כן? סליחה? אני יכול להיכנס, כן? בטח, כן. להדריך. כן, בואי, כן. בואי ביחד. אני עושה וידאו. אני רוצה ל... תשמע, זה בית כיפי, עם שקט, עם לא. אני מעדיפה את הבתים האלה על הבתים בקיסריה. כן, זה יותר קשה, כן. זה אווירה אחרת לגמרי. וגם הכסף, זה לא אותו כסף. בדיוק, בשביל מה? כן. קיסריה זה אותו דבר. הבתים גם יותר קטנים ויש, אבל מחירים שונים לחלוטין. בדיוק, הבתים של מאיה בערך אותו סטנדרט. כן, אותו דבר, אותו דבר. עולה לך $1,000 ליום. נכון. נכון, יש לך עוד להראות לו דמה? יש לי רק את הטלפון, את הבחוץ. לא השגת שם מפתח? הישראלים האלו. ממש לא עושים את העבודה כמו שצריך. לא, לא התקשר. לא, נו מה, אז צריך לשתוק? אמרת לו שישיג מפתח, אז תגיד מה קורה. יש מפתח, אין מפתח. מה, אני אעלה למעלה? למה? מה? אני אעלה שנייה למעלה? הלו, רוני? היי, מה העניינים? יש מפתח? הבנתי, אוקיי, אז אנחנו יכולים לראות רק מבחוץ. אוקיי, בסדר. תודה. אנחנו בכפר ידידיה. אוקיי. מה את אומרת? כאילו אותם מספר חדרים, כן? הוא אמר לי מה יהיה שם. אבל גם אני לא יודעת מבחינת מיטות זוגיות. נצלם לך מחדר. למה לא אמרת לי כמה מיטות זוגיות? אה, אמרתי ארבע חדרי שינה. אבל לא בכולם יש מיטות זוגיות. שנייה עוד מרתף אחת. אבל כמה מיטות זוגיות?